רדיו כל אדומים 106 FM. אז אין לנו גם דרך האינטרנט כל אדומים נקודה קום, או דרך הפייסבוק של ליאל. עכשיו, זה היה פרובוקציה, שיר חדש. ספר לנו קצת על השיר. זה השיר הכי מהר שכתבתי אי פעם. הייתי צריך לסיים, כן, הייתי צריך לסיים שיר בשבוע, כי בעצם זה היה השיר האחרון שאיתו היינו צריכים לסגור את האלבום. הקלטתי את כל האלבום וזה השיר היחיד שנשאר, אז תוך שבוע אני צריך להקליט שיר. בדרך כלל להקליט שיר זה לוקח, ולכתוב שיר לוקח קצת יותר זמן, חודש, חודש וחצי, עד שכל ההפקה בעצם מסתיימת מסביב, וזה היה פשוט די קשה, אבל בסופו של דבר כן הצלחתי ליצור את השיר הזה. השיר הזה מדבר בעצם על בחורה בשם פרובוקציה, שאני רודף אחרי הבחורה הזאת כל הזמן ומנסה לכבוש אותה, אבל היא רק פוגעת בי. זה בעצם מה שעומד מאחורי השיר. תראות שלי זה נשמע שיר די עדין. עדין? עדין, כן. עדין מהשירים הקודמים. כן, זה בדיוק מה שפה, נכון, נכון. זה גם בדיוק מה שיכול להיות פרובוקטיבי. אני יכול לעשות מה שאני רוצה ואף אחד אף פעם לא ידע מה הצעד הבא שלי. אז יכול להיות שמפה המשפט שאולי יכול לעזור לך, אל תפחדו מאלה שמדברים, תפחדו מאלה. נכון, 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 כן. וזה בעיקרון מה שעומד מאחורי השיר. השיר הזה הוא חצי בהינדית וחצי בעברית. יותר נכון, הרוב עברית וקצת אינדית. וזו פעם השונה בעצם שאני משלב שפה אחרת, חוץ מאנגלית, בתוך שיר. מה המבט הזה? לא, אני חושב על איפה היה אנגלית. אה? סקסי. אני פאן וסקסי, מאמי, בונבון זה לא מאנגלית. כן. קדימה, גר. נכון, נכון. יש כל מיני שילובים של מילים, אתה יודע, כן. רגע, אז אולי באמת, אם, אתה יודע, נכון, אנחנו מכירים את השירים, כמעט את כל השירים באלבום, כן. אז אולי ניתן לו קצת, אתה יודע, אולי נזרוק לזה, אולי רוסית. האמת שחשבתי על זה, זה היה יכול להיות מגניב, באמת רצינו להקליט את מאמי סונג ברוסית. עכשיו, אני לא צוחק, הייתה מחשבה להקליט את מאמי סונג ברוסית. אבל... גילילה של ללמוד רוסית זה קשה. לא, דווקא לא. אבל לא עשינו את זה בסופו של דבר. או קורדית. לא, קורדית לא יעבוד בארץ, אבל רוסית כן, רוסית יכול להיות שהיה עובד. דרך אגב, השוס הבא מה שאני מבין זה צרפתית. כן, נכון, צרפתית הולך עכשיו. כן, נכון. אנשים אוהבים לשיר בצרפתית. באמצע השיר, באמצע... נשאר לך שורה כזו ג'יטם. כן, בונג'ור. כן, בונג'ור. לא, גם ספרדית עובד. ספרדית עובד מעולה. אוקיי, נתתם לי רעיונות לאלבום הבא. אוקיי, נתתם לי רעיונות. כן, קריירה בינלאומית, צריך להתחיל מאיפשהו. נכון. היו כמה שהצליחו בצרפת. יש לך פה מאבטחים, שני מאבטחים, יוצא יחידה קרבית, 669. נבוא, נשמח. הוא ישמח לטוס. כן. להפתח הופעה. גם, יש לנו נושא המתאים. זול. כן. טוב, בואו נהיה קצת יותר רצינים. יצא דיסק. אנחנו לא סתם נכון, מיוחדת. נכון. אי אפשר לקנות אותו, אז זה בעיה שלכם. אפשר לקנות אותו, אפשר לקנות אותו באייטיונס. אי אפשר לקנות אותו כרגע פיזי. בחורף אני יוצא מהדורה דלוקס. מה? כן, של הדיסק. מהדורה קצת יותר מורחבת של הדיסק. אולי יהיה עוד שיר או עוד רמיקס נוסף, ואז זה יצא לחנויות, תלוי בתוכניות העתידיות שלי. אז כרגע אפשר לקנות אותו רק דרך האינטרנט, ואפשר לשמוע גם את כל הקדמונים, את כל החלקים, חלקים מהשיר ביוטיוב. יש קובץ שלם, נכון, טיזרים בשפה המקצועית. קדמונים בעברית. עכשיו אפשר יהיה לשמוע אותם, להיכנס ליוטיוב ולשמוע, אפשר גם לשמוע, כן, אפשר גם לשמוע את כל השיר ביוטיוב ואז לרכוש. במידה ואתם רוצים שיהיה לכם יותר נוח לפלאפון, וזהו. יופי, אז הרכישה, יש לינק בפייסבוק של ליאל. כן, קישור. יש מלא, וגם ביוטיוב עצמו יש לכם קישורים לרכישה. כן? כן. אפשר למצוא ביוטיוב קישורים לרכישה. טוב, הופעות דיברנו, דיסק דיברנו, שיר דיברנו, עוד משהו מעניין. סאמר היי. הוא הבא? או שיר הבא אולי? לא, הבא זה זמן. אוקיי. אני הייתי אמור להוציא שבוע בסינגל חדש בשם סאמר היי, שהוא גם לקוח מתוך האלבום. וכבר, כן, סליחה.
והאמת כבר צילמנו את הקליפ של סאמראי, למרות שרציתי, לא יודעת, בשבוע הבא אני אקח קצת הזמן ואני אוציא אותו אחרי החגים, למרות שזה שיר קיץ, אבל אתם יודעים, אני יכול לעשות כל מה ש... אני רוצה... בגשם הראשון יוציא את השיר קיץ. נכון, זה יכול להיות ממש מגניב, ממש מעניין. זה יקרה, כי מחר הבוקר אמרו שירד גשם. או לא, זה לא יקרה מחר. אז הקליפ עצמו צולם בתל אביב, והסינגל עצמו הוא מאוד קיצי, ואני מאוד מאוד אהבתי אותו, וכל מי ששמע אותו עד עכשיו ממש אהב אותו, וזו פעם ראשונה שיש לי 100% אהבה מכל המאזינים לגבי שיר. תמיד החילוקי דעות... זה לא קורה לשום דבר. לא. לא, אבל פעם ראשונה שבאמת כל מי ששומע אותו אומר לי, וואו, אליעד, מה זה השיר הזה? למה הוא מגיע רק עכשיו? ובעצם אני מאוד התחברתי לשיר, ומאוד, אתה יודע, זה שיר מאוד מעניין, זה שיר מאוד קיצי, סאמראי. ודווקא כשהוא יצא אחרי החגים, שפחות יהיה קיץ, זה ייתן לאנשים יותר זיכרונות לגבי הקיץ. וזהו. הוא יצא רק אחרי החגים? הוא יצא רק אחרי החגים, כן. כי? כי כרגע זה לא זמן טוב להוציא שיר, אחד עוד מעט חגים, אז עכשיו אין עם מי לדבר. להוציא שיר עכשיו זה סוג של התאבדות מקצועית. וגם, אני מעריך שהוא יצליח יותר באותה תקופה שהוא יצא. עכשיו זה לא זמן טוב, כי עכשיו מקדמים את האלבום, וקשה מאוד לקדם גם סינגל וגם אלבום ביחד, אז עדיף להוציא רק אחד. אוקיי, דיברנו על סאמראי, נשמע את סאמראי.